לכל המארגנים. הקמת הפרויקט, היאחזות אחת שני יישובים, השם יפה, עם המון משמעות. במיוחד תודה לאנשי שדמות מחולה, היוזמים והעושים. ברצינו לומר 3 דברים קצרים. אחד הרגע מכונן כאן ממש מולנו בגיא לפני כ-56 שנה. השני על דברים שכתבה נערה נחלאית שהייתה כאן בהיאחזות הנחל וראתה חזון מרחוק. והשלישי על משהו על ימינו אנו. הדבר הראשון, בכ"ג באייר תשכ"ח, 21.5.68, ואנו כבר כ3 חודשים כאן באוהלים. בטירת צבי, שכנתנו מצפון, נערכה הלוויה ללוחם, לקצין בני קלי, השם ייקום דמו. בני היה צעיר מוכשר שעתיד גדול ניבאו לו, בנם של ציפורה ויעקב מראשוני טירת צבי. הוא נפל במלחמת 6 הימים באזור רפיח. השמש נדמה בין עזה לרפיח. היום כל השמות האלה מקבלים משמעות מיוחדת. ועוד דבר, הוא נקבר בבית הקברות הזמני בבארי, והועבר כ10 חודשים אחר כך בכ"ג באייר, כפי שהזכרתי, תשכ"ח, למנוחת אלוהים בטירת צבי. בהלוויה היו רבים מהעמק ומחוצה לו, בין המלווים היה הרב נריה. מיד בתום ההלוויה ביקש הרב נריה, אבי דור הכיפות הסרוגות, מערבי ארץ ישראל, להגיע לנחל מחולה, ההיאחזות הראשונה שקמה לאחר מלחמת 6 הימים. הרב נריה עלה כאן, ממש כאן, במקום הזה, עלה לתצפית, השקיף על גאון הירדן, נפל ארצה, נשק לרגבי האדמה, וברך ברוך מציב גבול אלמנה, בהתרגשות רבה. אני מזכיר ביקור זה כי עלינו בקירו התרגשותו והכרתו שכאן קורה משהו לאומי, ציוני, ערכי, עשה רושם רב. רבים ביקרו בחודשים הראשונים, ישראל גלילי ויגאל אלון ועזר ויצמן וחיים ברלב והרב גורן, שפסק כאן כיצד שמים בתשעה באב במקום חם ללא מזגנים, רפול ועוד רבים, וכמובן ידיד מחולה גנדי. אבל ביקורו של הרב נריה נחת בזיכרוננו, ואנחנו זוכרים אותו עד היום. הדבר השני, הגענו לבקעה אנשים צעירים מההתיישבות עם הגרני בני עקיבא. והיום אני חייב לומר שלא כולנו חשנו את גודל השעה ואת המעשה ההיסטורי שנעשה כאן. וכבר הוזכר שבאמת שמביטים ורואים את שני היישובים, אז רואים שאכן נעשה כאן משהו היסטורי. אבל לא כולם אז חשנו את זה, מה שנעשה כאן למול הירדן על הגדה הדרומית של ואדי מאלי. 2 אחר כך, ואנחנו כבר הגענו להיאחזות במחולה של היום, במרץ 70, אדר תש"ל, בדיוק לפני 54 שנה, נחלאית צעירה, חברת גרעין נחשון. גרעין נחשון, למי כאן שלא יודע, זה החבורה של אברהם סבן ורותי שילה ויהודה שילה ועמרם דיין ופורי וכל בקיצור, הייתה שם חברה אחת ששמה תרצה ארצי, והיא ראתה את הנולד וכתבה לאחר לידת התינוקת הראשונה במחולה מאמר שהתפרסם בפשטות בעלון מחולה. ואגב כך אציין שלעיתים בבוקר שסתם יום חולין, כשאני עובר בכניסה למחולה ולפניי חולפים 4-5 אוטובוסים מלאי ילדים היוצאים לבתי הספר השונים, אני חש את עוצמת הסיפור ההיסטורי שנעשה כאן ובשדמות מחולה. וכך כתבה ב-1970 תרצה ארצי הנחלאית הצעיר. ואני לא אקריא את הכל כי זה אנחנו נחסוך בזמן. היום אנו עומדים מביטים לאחר שנודע... יהודה, קרב את המיקרופון. אני לא אובייקטיבי, אני אומר, אז אני אומר את זה, אבל מקריא כלא של המכתב, את המאמר שהיא כתבה. היום אנו עומדים מביטים אלייך בחיוך, ספק מורגלים בך, ספק טועים עדיין, מה לתינוקת זו בינינו? עד אתמול היית חזון בלבד, תינוקת ראשונה בבקעת הירדן. היום מציאות התמר, את אובייקט המפריד אותנו מאחיותינו האחזויות, שהופך את המושג משק למשהו ממשי ונותן לנו בסיס איתן נוסף לאידאות.
הידע תינוקות הם ענף היחיד המבטיח נאמנה, הפכנו ליישוב של קבע. קשה להאמין, אך טרם חלפו 3 שנים עד נולדו על אדמה זו ממש תינוקות של שונם אחרת ועמם זר. אמנם קודם לכך, הרבה קודם לכך, 2000 שנה ויותר, היו כאן תינוקות ישראלים, אלה אינם עוד. מיום שהחריב סנחריב את מלכות ישראל ועד זמנך שלה. ואני שוב מדגיש, זו כתבה כולו נחלה צעירה בת 20. לא ודאי שאינך מבינה גדולה בהיסטוריה, גם פוליטיקאית אינך. אך חלק גדול אך רב בהם, הלא את קובעת עובדות מדיניות, יוצרת היסטוריה חדשה על פי חוק הטבע. ואני אקצר ואני אגיע לסוף. הרבה כתבו עיתונאים עלייך ואת העיקר לא הבינו. ואילו אנו הרבה מבקשים לתלות בך, אפילו אהבה ותפנוקים של משק שלם. מסע כבד הוא. עוד צלצי לחייך לספמים האבותים, עוד תישאנה אותך ידיים שהורגלו לאו דווקא ברמת ילדים רכים. אז אנחנו הרמנו דברים אחרים, אבל היום כבר כולם מרימים דברים רכים. עוד תרגלנה אוזנייך לבקולות נפץ, בקטיושות, בצווחות הסירנה. אכן אין זה תפקיד קל להיות בת, ואני כולנו וכולי, אני מצדיעים לך כן, נתן אלתרמן, מגדולי המשוררים בשירה העברית, כתב ב-1945 את השיר הנהדר כלניות. ובדיוק כמו תרצה, גם הוא קלה בשירו השנון והיפהפה לדורות החולפים בלי גמר, כפי שקורה כאן במחולות. וכאן למול הגיא שכלניות פורחות בו, אזכיר בית אחד, ואת הבית אקדיש לחברי הגרעינים של הימים ההם, הימים של הגרעינים הצעירים של הימים ההם, שחל, גלבוע ונחשון, ובעיקר לבנות שהיום כולם סבתות, לכל הנכדים החמודים. שנים עברו, שקיעה בהר יוקדת, הנערה כבר סבתא ידידיי, הנה כבר נכדתם לגן יורדת, ושוב כלניות פורחות בגיא כאן ממש למרגלותינו. ולסיום, אנו בתקופת קשה לעם ישראל, רבים וטובים נפלו במערכה, וביניהם אף 4 נופלי המחולות, אלחנן קליין, יהודה כהן, נהרן אשחר ושובל יעקב, השם ייקום דמם. את כולם נזכור ונזכיר, אנו קווים את טבע המשפחות השכולות, דמעותיכם דמעותינו. עוד נכון על הימים קשים, אבל הם יחלפו אם ירצה השם בניצחון הגדול של צה"ל. ועוד אזכיר 3 חברים יקרים שעימנו כאן ביחזות ובהמשך השם הלכו לעולמם. את יעל אמיתי דיין, את לאה למפל וייסמן ויוחנן דסברג. כולם זיכרונם לברכה, וראוי שנזכירם ונזכרם במעמד זה. ושוב תודה ליוזמי הפרויקט על הקמת הגלעד ליחדות הנחל לראשונה בבקעה.